that I'm at an all-time מה קורה ארנב נשים? כאן מתן, ובסרטון של היום אנחנו בפרק של קלאש רויאל. אני יודע שאמרתי שאני אעלה סרטון של פארקריי, אבל זה פשוט לא יסתדר לי כל כך, אז את הסרטון של הפארקריי אני אעלה או מחר או בעוד יומיים. אני בטוח שתהנו מהסרטון של הפארקריי, כי גם אני מאוד נהניתי ממנו. וכפי שאתם רואים היום אנחנו בסרטון של קלאש רויאל. בסרטון של היום אני אפתח את התיבות שאתם רואים, וכפי שאתם רואים יש לי הרבה תיבות, והתיבה הכי טובה מכאן זה כמובן התיבה הסגולה, שזו, אני לא זוכר בדיוק איך קוראים לה, ואני לא אבדוק כי אני באמצע סרטון. בקיצור, זו תיבה ממש טובה, ויוצאים בה דברים נדירים. אני מקווה שיצא לי עכשיו דברים נדירים, ואני אוכל לתעד אותם בסרטון הזה. אז עכשיו אנחנו נפתח את התיבות, ואחרי זה אני אעשה מתקפה, ואני מקווה שאני אעשה מתקפה עם קלף חדש שעדיין אין לי, שיצא לי בתיבה הטובה. אז בואו נתחיל בתיבות הלא כל כך טובות, ונעבור לתיבות הטובות. אז בואו נתחיל. כן, ומי שלא יודע, נכון, יש למעלה את התיבות החומות האלה. הן לא כל כך טובות, זה מה שכולם חושבים, אבל הן בעצם ממש טובות. יצא לי משם את רוב השחקנים הטובים שלי. בואו נפתח את אלה, החומות שדיברתי עליהן. נו, קדימה, קדימה, אני רוצה שחקן נדיר. קדימה, יאללה, קדימה, תנו לי קלף נדיר. קדימה, קדימה. את הסגולה אנחנו נשאיר לסוף. נו, קדימה, לא מאמין, מכל התיבות האלה לא יצא לי משהו נדיר. אוקיי חברים, הנה אנחנו בתיבה האחרונה שנשארה. אני מחזיק אצבעות עכשיו למי שלא יודע, אני מקווה שיצא לי את השחקן החדש הטוב. הרבה כסף מקבלים ממנה. 4 בומבר, אחלה. יש לי, אני לא כל כך משתמש בהם. לא טוב בכלל. איך שזה נראה זה ממש התיבה אפילו הכי גרועה שפתחתי בחיים שלי. לא, אני לא מאמין, אני לא מקבל בזה דברים טובים, אני לא מאמין. אחד אחרון בבקשה. אוקיי, קיבלנו אפיקארט, בסדר, של הבלון. לא כל כך טוב, אבל בסדר. טוב, אז בואו נחפש מתקפה. אוקיי חברים, אנחנו מול מישהו שהוא ברמה 5. יש לו גם פחות חיים מהבית שלנו, מהמגדלים, ככה שזה יהיה לנו טיפונת יותר קל מאשר לא יהיה. אז בואו נתחיל. אז בואו נראה, הוא שם לנו את הספיר גובלינס, שזה לא בעיה להתמודד מולם. אוקיי, הוא שם לנו את הדרגון, אני אשים כאן את הנייף שיודעים יעשה הסחה. אנחנו בינתיים ננסה להגיע לקשתיות. הוא מתחיל לעצבן אותי כאן הבחור. טוב, אנחנו יכולים לעשות כאן הגנה מצוינת עם הבומבר. אחלה הגנה עשינו, רק חבל שזה לא עבד לנו בדיוק כמו שרציתי. אנחנו צריכים להוריד את הבייבי דרגון המעצבן הזה, והנה הורדנו אותו סוף סוף, אלוהים ישמור. הוא שם לנו עוד אחד. אני לא מאמין, הבן אדם הזה כל כך מעצבן. הוא רמה מאפנו, יש לו את השחקנים, הם לא כל כך טובים, והוא מצליח לעשות לנו כאן לשלוט במשחק, ועכשיו זה כבר לא יהיה, כי אני מתחיל להתעצבן עליו, ואני לא אתן לו לעשות שום דבר שיגע לנו בבית חוץ מהחצים האלה. טוב, יש לנו את הקשתיות. אני חושב נחסוך אליקסר עד שנעשה כאן מתקפה או עם הנייף והבומבר, או עכשיו שנשים בו את הפרינס. כן, צחוק גם לך. בואו נשים כאן את הפרינס, את הנייף כאן, נחסוך לבומבר מאחורי הנייף. עכשיו זה יהיה מתקפה טובה חברים. איזה מעצבן הבן אדם הזה, איזה מעצבן. וואו, הוא חוסם לנו כאן, וזה מתחיל לעצבן לגמרי. אוקיי, אנחנו הורדנו לפחות את הענק שלו, יצאנו מכלל סכנה. אני חושב שאני יודע מה אני הולך לעשות עכשיו. מתקפה טובה יחסית
למתקפות שהוא יוצר לנו כאן. לאט לאט צוברים אליקסר. עושים לו כאן הסחה יוצאת מן הכלל. גם את הבומבר. זאת הסחה שהופכת להיות מתקפה, חברים, למי שלא מבין. אוקיי, הוא שם לנו, אנחנו חייבים להקפיא לו כאן את ה... לא, אני חושב שנשים את הנייס. את הסקול גבלינס מאחורה. חייבים מהר לצאת מהמצב הזה, כי הוא יכול לנצח אותנו כאן, וזה יהיה ממש כניסה עם מישהו כל כך מאפן ינצח אותי. אני לא מאמין, חברים, אני חייב לצאת מהמצב הזה. אוקיי, אם אנחנו לא עושים את זה עכשיו, פשוט הלך עלינו. אוקיי, כן, אנחנו יכולים? כן, הצלחנו. אחד אחרון, כל הכבוד. הצלחנו לצאת מהמצב המטומטם הזה, שאני לא מבין איך הגענו לזה. באמת שאני לא מבין איך לעזאזל מישהו כל כך מאפן מצליח כמעט לנצח אותי. אוקיי, יש לנו כאן בן אדם שממש חושב את עצמו. חייבים לשים לו כאן את זה שהוריד לו את כל המתקפה. וזהו, חברים, חצים, אנחנו במצב בסדר. יש לו 700 חיים לבית, אבל קודם כל אנחנו צריכים להגן על המגדל שלנו, ואז אנחנו נצא להתקפה. 30 שניות אחרונות. 30 שניות, וואי, נראה לי ירדה לי הבהירות במשחק. לא משנה. בואו נמשיך, יאללה חברים, אנחנו יכולים לעשות כאן מהפך, טוב, ניצחנו. כן חברים, ניצחנו את המשחק הזה, כי שלחתי את החצי. אז כן, אני לא מבין למה אני כל כך מתלהב מזה, אבל למרות שהוא כמעט וניצח אותנו. והנה כן, זה עוד עדכון שיצא, שמקבלים כסף מזה שמנצחים מישהו, למרות שזה לא כל כך הרבה כסף, זה כולה 11 שקל, במקרים הנדירות זה 28, שזה יצא לי איזה פעם אחת, אבל כן, זה העדכון שיצא. בוא נפעיל כאן את התיבה. שלא יודע, אני שיחקתי עם הבטל דק הזה, שזה בטל דק שאני מאוד ממליץ עליו. אני חושב שאמרתי את זה גם בסרטון הקודם של קלאש רויאל, אני מאוד ממליץ עליו, הוספתי לו את הפריז, אני לא חושב שהיה לי אותו בסרטון הקודם. בוא נשדרג כאן את הוויץ'. וזהו חברים, אני מקווה שנהנתם רגע, בוא נשדרג גם את זה, את הגובלינס ברייל, סליחה, ברל. אז זהו חברים, אני מקווה שנהנתם מהסרטון של היום. תנו סאב ולייק אם אהבתם, תנו סאב אם אתם רוצים לראות עוד, ויאללה ביי. פרק הבא פאר קריי, אל תשכחו, אני חושב שאני אעלה פאר קריי. ובקיצור, אם אהבתם, תנו לייק, אם אתם רוצים לראות עוד, תנו סאב, ויאללה ביי חברים, יאללה ביי. That I'm at an all-time